עץ, צבעי מחול חדרה, אפרוחים וצעירים בית אליעזר, צעירים וצפרירים שהרקדו את עץ הכוכבים. קוריאוגרפיה איציק כהן, מנהלי להקות מיכל שורקי, שיר צנטנר, אמיר קופמן, הדרכה נועה אמנילוב וסול בן עמי. עץ אחד מופלא בה, אין כמוהו בעולם, כך אומרת לי סבא, לא פירות עליו צורכים, כי הרי ממילא הפירות סופם לרקוד, מי צריך את אלה? פדה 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 פדה, זהו עץ של כוכבים מאירי עיניים, שם צומחים הם וגדלים על השמיים, כשמראים לו תפוחים, כל תפוח טוב הוא כותב את כוכבו ואומר מה טוב. פדה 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 פדה, הוא אוסף את כוכבה ויורד העירה, ויריד למכור אותה 10 בלירה. זוהי שעת הכושר, כוכבים תקנו בזול ותזכו באושר, וקהל גדול סביבו צוחק ומתבדח. סבא, למה לא תמכור גם חצי ירח? וכולם קונים חוטפים גזר צנון ואורז, אבל חופן כוכבים לא תודה, אין צורך. פדה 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 פדה, מסתכל בהם השר ונפשו נרגשת, עיניהם ודאי עיוורות ואוזנם חירשת. הביתה שבו עם חלום בלי טיפה של עצם, האוצר נשאר אצלו ואצלו הכסף. לסבי ישנה חצר ועץ אחד מופלא בה, אין כמוהו בעולם, כך אומר לי סבא. לסבי ישנה חצר ועץ אחד מופלא בה, אין כמוהו בעולם, כך אומר לי סבא. לסבי ישנה חצר. הרבה יותר מסתם ריקוד, קוריאוגרפיה, יצירת אומנות של ממש. תנו להם מחיאות כפיים, מגיע להם. אל הבמה יעלו עכשיו נרקיס